מאזינים, מאזינות, צופים וצופות, היום אני מתכבד לדבר על נושא שברוך השם זה נהיה מאוד פופולרי וזה קונה שביתה אצל חלקים טובים בעם. כוונתי לדבר במעלת ובשבח הצדיקים בחייהם ובמותם, חוט השני לא נפרד ולא פוסק ולא נקטק ונקרא. צדיקים זה כוח שכל יהודי באשר הוא יכול גם יכול שברכותיו יהיו מוחשיות בעליל. רצון יראיו יעשה ותשבתם ישמע ויושיעם. צדיק, נכון שהורתו ולידתו בקדושה, וצדיק כמובן זה עניין ייחוס ענף לבית אבות, נצר לאדמו"רים צדיקים. אבל אני רוצה כעת לחשוף נקודה פנימית אמיתית. כתוב, ותגזר עומר ויקם לך, ועל דרכיך נגע אור. אומרים לנו רבותינו, רזלינו וחכמינו הנצחיים, כל אדם, לא רק שהוא בנם של קדושים, אלא ברגע שהוא מבקש מאית השם שאוצרו יהיה יראת שמיים. היום זכיתי, לפני שבאתי להקלטה ללמד בחולון, בדף למד ג' עמוד ב', אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא אוצר יראת שמיים, יראת השם היא אוצרו. מהו הגנזך היהודי המקורי? לירא את השם אלוקיך. אז לא רק הפסוק הזה שנאמר לגבי משה רבינו, אלא כל אדם אשר סולל לו את הדרך ומתווה לו את הנתיב של צדיק וחסיד, אומר הקדוש ברוך הוא, גם אם אני גזרתי אחרת, ובא הצדיק ובכוח תפילותיו ובכוח תחינותיו ובכוח בחיותיו וצדקותיו, מבקש שהשם ישנה את גזר הדין על הפרט או על הכלל, מבטיחים לנו כאדמוננו בתנית דף חב ג' עמוד א', שכך יעשה וכך ייראה וכך יתבצע. לא רק בתקופת התנאים והמוראים, ולא רק בתקופה של צדיקי עליון, אלא ישנם הרבה צדיקים נסתרים. אי אפשר לעולם בלא למדוו 36 צדיקים שהשם נוטע ושותל בכל דור ותקופה. יש צדיק נסתר ויש צדיק גלוי. אבל כל שומע אותי כעת, אני מבקש להדגיש שהשם מעניק את עוצמת הברכה. השם נותן לכל אחד את הכוח וברכתיך בכל אשר תעשה. כשמבקשים אותי, הרב יכול לברך? אז אני אומר, מה פירוש יכול? צריך לברך. כי הקדוש ברוך הוא אב הרחמן, גומל חסדים. וכתוב במסכת סוטה דף י"ד עמוד א', כמו הקדוש ברוך הוא, אף אתה אהיה גומל חסדים, גומל חסדים טובים לעמו ישראל, וגם השם גומל חסדים לחייבים, משפיע עליהם. אדם בכל אשר הוא יכול בכל עידן גם לברר ולהשפיע על אחרים. וזה הכוח שמסור לכל אחד ואחד. אבל כפי שהדגשתי, בתנאי אחד, שהוא עושה רצונו של מקום, אז המקום ממלא את רצונו ובקשתו. וזה הפירוש
בחגיגה דף ט"ז, מי מושל בי? צדיק, שצדיק על הארץ מתחת, יש לו זכות הדיבור, זכות המילה האחרונה, לא פחות ולא יותר, לא אצל בן תמותה, אלא את לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, מלך מלכי המלכים, הוא חפץ לשמוע ולמלא רצונו של היהודי בירקתי תבל, בקצווי ארץ. מה אתה מבקש? אני נענה לך. אז הכוח הזה, מאזינים וצופים, צריכים לדעת ולזכור שכל אדם באשר הוא יכול גם יכול, אם זה בא מלב טהור ברלי אלוקים ורוח נכון חדש בקרבי, אז הוא זוכה. המשך הפסוק, אל תשליחני מלפניך, שאם אדם זוכה ורוח אלוקית מרחפת ואופפת אותו, אז השם שומע בקולו. וגם כשלדוגמה בעיה רפואית, שהרופאים ובכירי רופאים אומרים שהמצב קשה, אין תקווה ואין סיכוי, שמענו וראינו וקראנו, וכל אחד יודע את העובדות, שהמצב ישתנה מקצה אל קצה. והרבה פעמים פרופסורים דגולים שואלים, מה התרחש, מה קרה? כי ברגע שהולכים לברכות צדיקים, שליטה, שליטה פירוש שיחיה לאורך ימים טובים, או שהולכים להשתתח על קברי צדיקים, זכר צדיקים וקדושים לברכה לחיי העולם הבא, ושופכים תחינה מעולה בדם ודמה, בדם התמצית, תפילה של כל עצמותיי תאמרנה, לא תפילה קבועה ולא תפילה סטנדרטית, אלא כשאדם חש שהוא על עברי פי תאום, הוא פונה לשם וקורא לו בכל לעת לבבו ובתמצית מחשבתו. השם אומר, זוהי תפילה, זוהי קבלה שבלב שקיבלת, שיתרחש הנס. לא חלילה שמתנים תנאים עם הקדוש ברוך הוא, אם תעשה לי נס ופלא אז אני אהיה כך וכך. עם הקדוש ברוך הוא אין תנאים, עם הקדוש ברוך הוא אין מה שנזכרה שמור לי ושמור לך. זה הגדרות בין בני תמותה. רק בדבר אחד במאמר מוסגר, בחנו נינה בזאת. בחינה אחת ואין זולתה ואין בלתה. במסכת תענית, דף ת' עמוד א', אומר בנו של ריש לקיש, ילד קטן, לדוד, לגיס של ריש לקיש, רבי יוחנן, עשר בשביל שתתעשר. רק פה כתוב בנביא מלאכי, בחנוני נא בזאת, שאדם מפריש מעשר מכספו שהרוויח, והוא מקיים כנאמר, הלא פרוס לרעב לחמך ועניים מרודים תביא בית, או כמו שבט זבולון שהעניק לשבט יששכר שיוכל לעמול בתורה ללא תרדות פרנסה וקיום, אז השם מבטיח לו באמצעות יעקב אבינו, באמצעות משה רבינו, סמר זבולון בצאתך, כי בזכותך יששכר יושב בועלי תורה ללא הפרעות והטרדות. רק פה, מאזינים יקרים, צופים יקרים, יש מושג בחנונינה, עשר בשביל שתתעשר. אבל בכל הדברים מה שאמרתי מקודם,
אדם צריך לפנות אל השם בלב טהור, ברוח נקייה ולא ברוח תטועים, לבקש מאת השם. ישנה גזירה על קרוב, על ידיד, ישנה גזירה חס וחלילה על העם ועל הארץ, אז אדם צריך אשפוך לפניו שיחי, צרתי לפניו אגיד. ובשעה שאדם מתנהג כראוי, כפי שפתחתי, אז רצון יראיו, מי האיש הירא, שהוא ירא מאת השם יתברך, וזה מקרין על אישיותו, וזה משפיע על התנהגותו, הוא זוכה שהשחור נהפך ללבן, והיצר נהפך לצורי, והמחלה האנושה, אותו אדם שהתייאשו כבר ממנו, נהפך לאדם בריא עולם. זה כוח של צדיקים. ועוד יותר אני רוצה להוסיף לכם, שאם אתם שומעים וקוראים צדיקים שהעמידו את ערש היהדות על עין ראשין, כמו אור שבעת הימים, הגאון הקדוש, קדוש הקדושים, רבי ישראל בעל שם טוב, אבי תנועת החסידות, שנפטר לפני 251 שנה בחג השבועות. הוא העמיד את החסידות על תילה, ובעקבותיו המגיד ממזריץ', בעקבותיו בעל התניא ושולחן ערוך, וכך אדמו"רים ידועים יותר, ידועים פחות, שהסתערו על פני כל היבשות, בייחוד היבשת, מה שנקרא יבשת אירופה, והם העמידו תלמידים הרבה לרבבות. אז גם היום רואים ברוך השם שעולם התורה, עולם החסידות, פורחים ומסגשגים. ומעל הכל כעת החוליה השלישית, שהיא חטיבה משלימה, עולם בעלי ובנות התשובה. מול החושך יחסי ארץ ורפי לאומים, יש ברוך השם עלייך יזרח השם. מול חושך צל מוות של עבירות ויצרים, יש לדוד השם אורי, שזכינו אורי בראש השנה, וזכינו בעזרת השם נתפלל אישי, ישועה קרובה לבוא אישי ביום הכיפורים. ולכן אתם שמים לב לתופעה מרנינה, שגם אם חלפו 250 שנה, ואחרי זה הדורות הבאים פוגדים את הציון, לא להגיד קבר, קבר זה על אדם מהשורה, פוגדים את הציונים הקדושים, אם זה מהתנאים והמוראים, שהרי הקדוש חשף את מקום מנוחתם בגליל העליון, והמקום אשר נפקד על ידי מיליוני יהודים במשך השנים, מיליונים, זה באתרא קדישא מירון אצל רבי שמעון בר יוחאי ובנו רב אלעזר וכל החבריא קדישא, שכל הש"ס הבבלי והירושלמי והזוהר הקדוש מלא ממאמריהם, פוקדים ובוכים ומבקשים ורואים, או טרם יקראו אני אענה, עוד הם מדברים ואני אשמע, שלא חס וחלילה מתפללים לעץ או לאבן, לא מתפללים לקבר, אלא מתפללים לרוח אפינו נשמות הצדיקים, שגם אם חלפו מתקופת התנאים אלפים בשנה, וצדיקים מאות בשנים, עם ישראל חי, כי הוא הולך ומתחבר ומשתרז ומשתלב עם צדיקים שגם במותם כבחייהם נקראים חיים,
במלוא העדנה ורעננות וחיות, כמבואר בברכות דף י"ח עמוד א'. צדיקים במיטתם, קל וחומר בחייהם, נקראים חיים, וגם היום בחסדי שמיים. בכל ארץ ישראל פזורים צדיקים, לשיטותיהם, לחצרותיהם, כל, לא ננקוב חלילה ששום לא יפגע באף אחד, כל מחצרות צדיקים, כל אחד איפה שנפשו, תכונות נפשו, תואמים ועולמים את אותו בית הצדיק, כנאמר בית צדיקים יעמוד. אז המילה צדיק, המושג צדיק, כבר מופיע בראשית ספר בראשית, נוח, איש צדיק, תמים היה בדורותיו, בכל דור ודור, מזיני ההידברות, היה תקופה נדברו עירי השם איש אל רעהו, ובכל תקופה ודור יש פורקי עול, וכמו הראשון שבגד ורצה לחסל בכל הניסיונות שלו את אברהם אבינו, נמרוד. וכך לאורך כל ההיסטוריה, עשיו מבקש את יעקב, ולאורך כל ההיסטוריה, עם ישראל נרדף, נסתם ומבקשים לחלותו. עד היום הזה ממש, כאשר אומות עולם ובראשם מנהיגיהם, אינם בוחלים בשום אמצעי, ואומרים את זאת בפרסיה, שלעם ישראל ולארץ ישראל אין מקום בעולם. אבל על אפם ועל חמתם, בזכות התפילות, בזכות הצדקות והדמעות, ובזכות בעלי התשובה שקוראים את גזר דינם של היחידים ושל הרבים, יושב בשמיים משחק למו, ועם ישראל חי, וברוך השם, ארץ ישראל פורחת ומסגשגת. וצריכים גם לזכור ולבקש על כל כוחות הביטחון, הגלויים והסמויים והחשאיים, שמסכלים מזימות רשע ומפירים עצות אויב, שהשם יעמוד לימינם, וכל מה שמבקשים בשעות התפילה בבתי כנסיות ובתי מדרשות, שהכל יתקיים לעיני כל חי, ועם ישראל חי, וארץ ישראל היא אישון עינו של השם, ארץ אשר עיני השם אלוקיך מראשית השנה ותחרית השנה עין פקוחה רק על ארצנו. עוד יותר אני רוצה לגלות לכם שנברא העולם, אז העולם נברא, אבל שימו לב, בתענית דף י' עמוד א', ארץ ישראל נבראה תחילה ישירות מהקדוש ברוך הוא, בארץ ישראל הקדוש ברוך הוא אשר משקה אותה בטל השמיים ומשמני הארץ ורוב דגם ותירוש, בארץ ישראל שהשם מוריד בה ישמי ברכה, רצון ונדבה על ידו ישירות. לכן אני אומר, מעלה של צדיקים שאתם רואים שנוסעים במוניהם, גם פה אני לא נוקף שימות, חלילה לא לפגוע באף, בשום תנועה חסידית, כולם אהובים, כולם ברורים, כל אחד נוסע איפה שתכונותיו ומידותיו ונטיותיו לאותו צדיק שליטה, או לאותם צדיקים נשמתם עדן. מה זה בא לומר? שעוצמתו של צדיק לא פג ולא נמר לעד. ולכן הראשון שמעידים עליו זה נוח. ותסתכלו בעבודה זרה דביו, היה צדיק בהתנהגותו וידיו היו נקי כפיים ולא היו מגואלות בדם.
דם החמאס והגזל. אבל למעשה עכשיו אני רוצה לגלות לכם שבעירובין דף י"ח עמוד א' כתוב אדם הראשון חסיד היה. זה לא כתוב בתורה, זה בחזל בתורה שבעל פה. זאת אומרת שהתשתית של הבריאה זה צדקה וחסד מהאישים שאין לנו כוחות כלים להגדיר אותם ולהקיף אותם, היו צדיקים חסידים ישרים ותמימים. לכן מעלתם היא לעד. אבל נוגע לענייננו שגם כל איש, ואני רוצה לומר וגם אימא, סבתא, שבעת הדלקת נרות שבת ונרות יום טוב, מזילות דימה חמה, ולפני זה נותנים סכום כסף לצדקה, היה מקובל מיני דורות לעניי ארץ ישראל, ומעניי ארץ ישראל היה מקובל. מי שרוצה, יש תשובת החתם סופר ביורה דעה בסימן ריש למד ג' לעניי ירושלים. ואז האימא בוכה לפני הקדוש ברוך הוא שיאיר את עולם בעלה אישה, יאיר את עולם ילדיה, נכדיה, ומי שזוכה ניניה. אז זה ההמשכיות והרציפות של צדיקים וצדקניות, חסידים וחסדניות. לכן, כשנתבקשתי, כשנכנסתי לאולפן, נניתי בחיוב לדבר. אנשים נוסעים לצדיקים, רוצים להיוושע. כל אחד יש לו את הפקל, את החבילה המעיקה עליו. אז אדם צריך לדעת בוודאי, צריכים להתפלל קודם לפני הקדוש ברוך הוא, צריכים להתפלל ולבוא ולקבל עצת צדיק, עצת חכם של צדיקים יסודי ארץ שליטה. צריכים גם להתפלל ולהשתתח על ציוני צדיקים, זכותם תגן עלינו, כי לא משתתחים כמו שכתוב בהלכה אל אבן דוממת, אלא משתתחים לאותה רוח האופפת את המקום. לכן באים עם זה בצפת, עם זה באבותינו ואמותינו וחברונו בית לחם. הארי הקדוש, אור החיים הקדוש, כל ארץ ישראל, ששנם צדיקים ותנאים ומוראים. אני באתי לחולום מחיפה, בחיפה יש רבי אבדימי דמין חיפה. כל ארץ ישראל שבזורים שם ציונים באתרה קדישה לצדיקי עולם, כל אחד במקום סביבתו, לא ייפול ברוחו ולא יתייאש, אלא יפנה לצדיקים ויביע בפניהם את משאלות ליבו לטובה, והשם יגמור לטובה ולברכה. וזה באמצעות צדיקים אמת. על כן, מאזיניי והצופים היקרים, כל איש ואישה צריכים לדעת, נכון שיש כל אחד צריך להכיר את התחום, בעיה משפטית, ישנם יועצים משפטיים, בעיה כלכלית, יועצים כלכליים, בעיה רפואית, יועצים קונסוליום רפואי. אבל צריכים לדעת מאזינים שגם אם הם אומרים איזה דיאגנוזה או איזה חוות דעת שהיא לכאורה היא מרפא את ידיך, לכאורה היא מתסכלת אותך, ואת חושבת, אתה חושב, עבדה כל תקווה, רוצה אני לומר במלוא האחריות, בלי להרבות בציטטות במראי מקומות, כל יהודי לא ייפול ברוחו, אלא את הפסוק שכולכם יודעים וזהו שגור בפיכם, רצון יראיו יעשה ותשבתם ישמע ויושיעם. רצון, רי צדיק ובנון, זה גם אותיות צינור,
זה גם אותיות נוצר. השם מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. וישנם אלפי ספרים, אלפי ספרים, עם עשרות אלפי עובדות וסיפורי אמת, של צדיקי אמת, שאנשים ראו בעליל, עיני, כלשון הכתוב, עיני ראו ולא זר, אוזני שמעו ולא אחר. איך מחושך צל מוות ליהודים הייתה אורה ושמחה, ומצרה נהפכה לצוהר, צוהר, אור. אלא כל יהודי ישתדל באשר הוא להיות דבק ברבותיו, דבק בצדיקים שלו. לא חלילה לפגוע באחרים, חס וחלילה, זה לא דרכה של היהדות הצרופה. כל אחד צריך לשמור על הכבוד ולא לפגוע. לדוגמה, ראובן הולך לצדיק הזה, שמעון הולך לצדיק הזה, כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, כולם קדושים. כי כולם יש להם יעד וייעוד, וכולם עושים באימה וביראה רצון קונם. שצדיקי אמת הם יודעים שהם רק שליחים, צינור המעביר. אז שימו לב, רצון זה אותיות נוצר, רצון זה אותיות צינור. לכן זה עליונותנו וכוחנו, שגם אם חלילה בשעה זו אמרו לאדם מה מצבו, על יפול ברוחו ועל ייכנס לתסכול, אלא תפנה ישירות לאבא בשמיים, שגומל חסדים טובים וגומל לחייבים טובות. השם לא כמו בן תמותה נוקם ונותר שנאה, ואומר איפה היית עד עכשיו? אלא השם ברגע ששווים אליו, ברגע שאדם פותח דף חדש, לא רק באלול, לא רק בתשרי, אלא בכל יום ובכל שעה, זה גדר, אני היום ילדתיך. וחז"ל אומרים ביום הולדתו של אדם, שאל בני, והשם יעניק לך מיוצרך הטוב מן השמיים. זה הכוח של צדיקים, בזה אני רוצה לתמצת ולסכם. שבשעה שאדם משתדל לצדיק מלשון להרבות מעשי צדקה וחסד, אם זה ברוחניות, אם זה בעזרה לזולת, ואם זה גם כן מה שנקרא עזרה בממון. חז"ל בסוכה דף ממתת עמוד ב' מעבירים את הנקודות המשותפות בין גמילות חסדים שבממון לבין גמילות חסדים שברוח, בנפש. אבל יהודי מקיים על ידם ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. וכדרש חז"ל שם במסכת ברכות דף נ"ד עמוד א', בכל ענייני הגוף הממון והנשמה. אומר הקדוש ברוך הוא, זה מה שפתחתי את הפסוק, ותגזר עומר ויקם לך ועל דרכיך נגע אור. שאם חס וחלילה היה ההפך מאור, אור זה גם אותיות ראו, ראו את ישועת אלוקינו. אני מברך את כולכם, שנזכה כולנו. הערב מתחילים לומר בתפילה בשילת גשמים, ותן טל ומטר לברכה על פני אדמה ורווה פני תבל. שהקדוש ברוך הוא ירווה את פני תבל בגשמי ברכה, רצון ונדבה. השם יברך את כל האדם, לא רק את החקלאים. עם ישראל זקוק לגשמי ברכה וארץ ישראל. אלא יברך כל בטל תחייה רוחנית, במטר שזה מסמל פרנסה, שכל אחד יהיה לו ברכה מצויה בעיסה, וכיכרו ופרנסתו בידו. אבל לא לשכוח כמו פרנסה, גם לבקש מאת השם יתברך. צופים יקרים, אשרי מי שבא לכאן
גם בעולם הזה וגם לעולם הבא, ותלמודו בידו, כמו שמבקשים כיכרו בידו, כיכר לחם, כל ילד מביא את הפרנסה ואת העושר לאוריו. כך הקדוש ברוך הוא אומר, אשרי מי שגם לחמו הרוחני בצקלונו בידו. היו ברוכים בנועם השם וברכתו עלינו ועליכם ועל כל עם ישראל. אמן כן יהי רצון.